שלום לכם. היום אנחנו בבית אדר א' תשע"ד ועושים חידה חדשה. אנחנו היינו בפרשת תרומה. נאמר במדרש שאם גובהה של המנורה 17 טפחים, זה מה שנאמר, פתח טווח יאיר. זה דבר קשה להבנה. ואם גובה של המנורה 18 טפחים, אז זה לא קשור לפתח טווח יאיר. את החידה הזאת פתר הגאון מווילנה. מי שיפתור אותה יקבל מתנה גדולה. יבין סוד מסודות התורה. ברוכים תהיו ובהצלחה.